תגיד אותו מההתחלה. הקוד זה פה? כן. אוקיי, ואחרי הקוד אנחנו מניעים פה בכפתור של הפאוור. עם ברקס. עם ברקס לחוץ. כן. האוטו לא שומעים אותו, כרגע מונע. מה שעושים דבר כזה. זה. פה יש לך, אתה רואה את ההילוכים. כן. אתה לוקח את הידית ימינה ולד. רגע. תעשה רגע על הברקס. אל תעזוב את הברקס. כשאתה לוקח, אתה רוצה דרייב, אתה עושה ככה, אחד ימינה. כן. ודרייב, עכשיו הוא על דרייב. אבל אני רוצה אוטומטית שיהיה, לא? לא, בסדר, אבל זה אוטומטית, אין בעיה, אבל ככה זה עובד. תזוז, תגלוש טיפה קדימה. איפה? תגלוש טיפה קדימה עם האוטו. אה, עם האוטו? כן. אה, יש אמברקס, רגע, נוריד גם את האמברקס, תלחץ על הברקס. יופי. זאת העמדת טעינה. אוקיי, ככה זה נראה שזה תלוי על הקיר, יש עוד אופציה להתקין עמדת טעינה של הרצפה. וכמובן יש פה מנעול שבעצם מונע גניבות, את הגניבה של הכבל. אוקיי, זה מתחבר לכאן לאוטו. כמובן צריך לפתוח את זה. נגיע. אני אעשה את זה. וזה הכבל. מעול. מה זה 5K? 5K זה קוד. 5 מטר אולי. לא, לא, זה קוד של ה... בסדר, יאללה. נחזור לאוטו. יאללה. בינתיים צלם את האוטו. וזה דודו שלנו, מתרגש, איזה כיף. צלם את איזה מקום גדול יש בבגאז'. כן. אפשר להכניס פה תנור צרפתי. יש פה גם מתן. כן, זה מתן למיני בר, אם אתה רוצה. מיני בר אני אשים פה, כן. ולחיצה, אתה לוחץ רגע. אה, לחיצה. יופי, הלאה, נמשיך. צלם את האוטו מבפנים. בוא, בוא, זה אתה תצלם, דודו, בוא, בוא, אני צריך לעשות לך הסבר ולעוף. יאללה, נו, קדימה. תקשיב, הפארקינג יושב לך פה. כן. אוקיי, זה הכל פה כפתורים. אתה רואה את הפארקינג? כן. איפה הכפתור שלו? הנה זה. אה. אתה רואה? זה נרחץ. אתה שם פארקינג, וכאן האמברקס יהיה חשמלי. אמברקס, טוב. בסדר? יאללה, נעבור לכפתורים. כל הכפתורים פה הם חשמליים. כן. בסדר? יש לך כאן בקרת שיעות אדפטיבית בהגה. זאת אומרת שאתה יכול להתאים לעצמך מהירות לסגור מהירות נסיעה. כן. לקבוע מהירות נסיעה לצורך העניין 100 קמ"ש. כן. ואתה יכול גם, הרכב יודע לזהות עם זה רכב... זה נקרא שיוט, שיוט. בקרת שיוט אדפטיבית אבל. מה זה אדפטיבית? אדפטיבית זה אומר שהוא יודע לזהות את הרכב מלפנים, אם הוא עוצר. אה, הבנתי, הוא משתנה. בדיוק, הוא יודע להתאים את המהירות לפי הרכב שמלפנים. בסדר. אוקיי? כאן אתה רואה את כמה דלק יש לך. כן, ופה אוקיי? כמה חשמל. וזה, כן, חשמל. יש לך גם, אמרנו פה, יש עוד אופציה, תכף אני אקרא גם לאור שיסביר לך גם קצת. טוב, אם אתה נוסע 4 על 4, אתה מפעיל פה את הכפתור, אתה לוחץ, אני לא רוצה ללחוץ על זה, אבל אתה מפעיל את הכפתור הזה. זה לא אוטומטית עובר ל-4? לא אוטומטית, אתה יכול להפעיל את זה. בסדר? בסדר, לא צריך. ויש לך גם פה מצב ספורט. בסדר, שזה מהיר מאוד. אם אתה רוצה לצאת לעקיפה, אתה משתמש בזה. בסדר. עכשיו ככה, מיזוג, אתה מפעיל פה. כן. יש לך את המעבררים הקטן והגדול, פה אתה משחק עם המעלות, ויש לך כאן אופציה שזה יהיה לא מסונכן, יש פה מזגן מפוצל, רינה יכולה לשים לעצמה את המעלות שלה ואתה את המעלות שלך. ומאחורה? מאחורה גם יש להם מזגן. יש להם, בסדר. יש פה פתחי עבור אחוריים. בסדר, הלאה. איפה הרמקול? איפה הווליום? ווליום פה, טאץ'. אה, הבנתי. אוקיי, הכל כאן טאץ'.